שלום וברכה, יסודות בלימוד פנימיות התורה מהספר התורה האדם ומה שביניהם, פרשת תצווה. הרכוש היחיד שיכול להיות לאדם. יסוד חשוב מאוד בעבודת האדם היא הידיעה שכל דבר שאני צריך לקבל עליו בעלות, אני צריך לשלם עליו. לשלם הוא מהמילה שלמות. ללא תשלום הדבר חסר. לא כל דבר בחיים ניתן לרכישה. יש בעולם דבר הפקר, שישנה אפשרות לאדם לזכות בו. ישנה אבדה בעולם, שהבעלים התייאשו ממנה. האבדה מרומזת במילה אבדה, א', ב', ד', ה', המורכבת מהאותיות ברצף, א, ב, ד, א. האות ג' חסרה, א', ב', ג' אמור להיות פה, ד', ה'. היא שעבדה, אותה צריך למצוא לזכות בה. הדבר היחיד בו האדם יכול לזכות בבעלות, הוא התכונה של הג' גומל חסד. תכונה זו אינה טבעית לאדם, על כן זקוק הוא להגביה אותה מעל האנוכיות שלו. זקוק האדם למאמץ, להגיעה מעבר לטבע של יצר לב האדם, שורה מנעוריו. על האדם לוותר על אנוכיותו, להיכנס לכור ההיתוך הנפשי, להכניס לכור ההיתוך הנפשי את הרצונות שלו ולצרפם. זאת אומרת, מה היסוד? שכל דבר שאני רוצה עליו בעלות, אני חייב לשלם עליו. ורואים שזה, למרות שזה נוגד את הטבע של האדם, אבל המציאות בנויה ככה. אפילו מבחינה גשמית, מבחינה חיצונית, שצריך לשלם אם אתה רוצה משהו. דהיינו להתאמץ, להתייגע עבורו. אבל זה בעיקר עובד מבחינה רוחנית ונפשית. גם כשאדם לא מתייגע עבור הדבר, הוא פחות נהנה ממנו. גם אם בהתחלה כן. בטווח הרחוק, זה מהיר לו הרבה פחות. אבל מצד שני, אנחנו לא אוהבים את היגיעה. זה כאילו סותר אחד השני, אבל המציאות היא שצריך להתייגע. אבל אי אפשר לרכוש כל דבר. עכשיו, לרכוש זה לא רק מבחוץ. יכול להיות שרכשתי הרבה דברים, אבל לא רכשתי אותם באמת. למה? כי הם לא מילאו אותי מבפנים, לא הביאו אותי לחיבור ושלמות. אז לא באמת רכשתי אותם. הם רק בחוץ. לא הצלחתי להביא אותם לפנימיותי. אז גם אם קניתי הרבה בניינים, זה לא הביא אותי להבנות או הרגשות גבוהות. אז באמת לא רכשתי את זה. זה רק היה בסרט. יש בעולם דבר הפקר. מה? הגמילות חסדים. זה בעיקר הדבר שהאדם יכול לרכוש וצריך לרכוש. כל השאר, זה בא בטבע, ממילא זה לא בידו. אבל את הצד של הצורה, של ההשפעה, של הגמילות חסדים, זה הרכוש העיקרי שהאדם צריך לרכוש. הן מהתורה והן מהמציאות. אבל מי זה הבעלים התייאשו ממנה? אפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא התייאש מזה, אבל חלילה. אלא, אם לא יסבר בהמשך, אז אני אסביר את זה. הדבר היחיד בו האדם יכול לזכות בבעלות, היא התכונה של הג' גומל חסד. אוקיי, זה אמרנו. כור ההיתוך הוא המאבק והחיכוך בין בית רצונות בתוך האדם. המכים ובוטשים זה בזה. מצד אחד הרצון לפעול את האמת, מצד שני הרצון לאנוכיות. וקיימים בנו בית הנפשות האלה. נפש בהמית ואלוקית. עשיו ויעקב. אי אפשר למחוק את עשיו, ולא את יעקב. שאלה איך משתמשים בהם. להשיג בעלות על החומריות בעולם הזה, אז ככה, מצד אחד לפעול את האמת, מצד שני הרצון לאנוכיות, להשיג בעלות על החומריות בעולם הזה, הוא ההבדל בין דעת בעלי בתים לדעת תורה. דהיינו, בעלי בתים מלשון בעלות, שהם רוצים רכושים לתוך הדעת, לתוך הרצון לקבל. ודעת תורה זה דעת של השפעה, של נתינה,
של דבקות, של ביטול האגואיזם. איזה רכוש אתה מבקש? האם אתה מבקש את הרכוש הנפשי, הנקרא גומל חסד, או שאתה מבקש את הרכוש החומרי? עוצמה חומרית ונפשית, כישרונות למיניהם, שבעזרתם אתה מחפש שליטה ובעלות. וגם מה שתבקש, זה יהיה הביקוש שלך מלמעלה, והתפילה שלך. ואם תבקש רק את הצד החיצוני, תפסיד. ואם תצליח לבקש ביקוש פנימי, תרוויח. מלמדת אותנו התורה, שהרכוש האמיתי, היחיד היכול להיות לאדם, הוא גמילות חסדים וכל הנובע ממנו. ורואים כסמל שכל הגשמיות, לא משנה כמה אכלת, לא משנה כמה בנית, הכל האפר, הכל מתפרק ומתקלה. כי הגשמיות מבטאת את הכלים הנפרדים מהאלוקות. כי זה כלים אנוכיים בטבעם, גם בהדמיה וגם בתודעה הגשמית עצמה. אבל התודעה הרוחנית, תודעת הנתינה, ברמת הצורה שלה, כי אנחנו לא צריכים לבטל את הרצון לקבל את הבריאה, אלא אנחנו מדברים על תכונת הרצון. אם כי בהתחלה באמת צריך לפעול כמשפיע על מנת להשפיע ביראה, אבל מה האדם באמת יכול לרכוש? רק את הגמילות חסד. למה? כי זה מתוקן בהשוואת הצורה לאלוקות, זה לא נאבד. כמשל, אתה יכול לרכוש הרבה ידע, וזה דבר שנשמר ומשמש אותך. שאתה יכול לרכוש במבה, אבל זה במבה. אם זה לא כמו שהפילוסופים אומרים, שהמושכלות זה הנפש. מהות הנפש, לא. אבל זה הוסבר במקום המתאים. אז מה העבדה? העבדה של הגמילות חסד. וגם בה האדם יכול לזכות. אז למה לנו לחפש דבר מה אחר בעולם? דבר שממילא לא יש לעולם שלנו. למה לא? כי כל מה שממלא את הרצון לקבל, הוא נרכב, חיבוט הקבר, הוא מתקלה, הוא נגמר. חיבוט הקבר זה לא שמתים. לא צריך לחכות 70 שנה. זה קורה לאדם בכל רגע ורגע. שהוא מקבל משהו וזה לא ממלא אותו. אז הוא מתחבט בתוך עצמו וסובל. אין בגשמיות, ובעיקר ברוחניות. הטבע המורגש שלנו מכריחנו לחפש את האנוכיות שלנו. האמת מכריחה אותנו לחפש את גמילות החסדים. את ההטבה. זה בית הפכים באדם, וזה המלחמה גם ביניהם. החיכוך הפנימי בין השניים הוא כור ההיתוך הנפשי על האדם לזכך את נפשו ולעשותה זהב טהור. מצד אחד צריך זהב, מלשון זהב, זה הדבר שאני רוצה. אבל, כן, טהור, דהיינו, בעל מנת להשפיע. אוקיי. אז מה אמרנו פה? שהרכוש היחיד האמיתי זה מידת ההשפעה. אבל הטבע שלנו מראה לנו אחרת, שאם נקבל לעצמנו יותר, נרוויח יותר. אנחנו רואים שכל מה שאנחנו ממלאים את עצמנו, זה מתרוקן. כי התודעה הגשמית, הגוף הגשמי, זה כמו בור בלי תחתית, לא, בור עם תחתית והרבה חורים. והיום האנושות מפותחת, הדור מפותח, מאוד מהר, לא נהנים מדברים, נגמר התענוג. היום 5 דקות אין כוח לחכות בתור פעם. וזה לא שקר, זה אמיתי, ככה האדם מרגיש. כל אחד והתודעה שלו. פעם היו מטפסים על הרים, מחכים. מה קורה פה? מצד אחד זה ריחוק גדול והצלנות גדולה. מצד שני, אבל זה גם התפתחות. כי הרצונות גדולים, השאיפות גדולים. אז יש בזה יתרונות וחסרונות. מצד אחד הטכנולוגיה קיצרה את הזמן והמקום. זה לא סתם. זה היכולת של החוכמה להעלות את האדם מעל הזמן והמקום. הסברנו את זה בקורס פנים מהירות ומסבירות. ההקדמה, השלימו את זה שם. אז כמו שהשכל הגשמי מעלה את האדם מעל זמן ומקום, ככה השכל הרוחני עושה את זה. רק מבחינה רוחנית. הטכנולוגיה זה כמו כישוף. למה? כי זה קיצר לנו את הזמן והמקום.
ומצד שני, אנחנו יותר עצלנים. אז זה עוד פעם מעריך לנו את הזמן והמקום, מבחינה פנימית. כי אם אני מגיע יותר מהר, נגיד ברכבת קלה, אבל אחרי שהתרגלתי, אז 10 דקות האלה ברכבת הקלה מרגישים לי כמו 5 שעות. או 5 דקות בי הפלאפון, אני משתגע. אנחנו רואים שזה מאזן את עצמו, הכל חוזר בסוף לנפש. אבל החיצוניות טובה, הטכנולוגיה טובה, הסברנו את זה בשיעורים המתאימים. דיברנו אפילו על בינה מלאכותית. אז צריך להשתמש בזה נכון, אבל כדי שזה יסייע להתפנות לצד האדם שבנו. זאת אומרת, אם אני משתמש בטכנולוגיה, בבננה המלאכותית, כדי להגדיל את הבהמה, את העצלנות, את החוסר רצון לתנועה, זה מאוד מסוכן וזה גם הורג את האדם מבפנים. אבל אם נשתמש בזה כדי שזה יפנה אותנו מהדברים החיצוניים והטכניים, לבוא להתעמק יותר בצד האדם שבנו, אז זה טוב מאוד, וזה גם התפקיד האמיתי של הטכנולוגיה. ושל כל המציאות החיצונית. שאני אזכה לגימל. יש פה עוד, סיימנו עם היסודות. את השאלות אני לא קורא בדרך כלל, תראו את השיעורים של הרב, אבל, או תרכשו את הספר, אבל אני אדבר על כמה נקודות פה אולי. פנימיות. זה קשור לפרשה. פעם עברתי גם שיעור על מראה לנשמת הצוות, תראו את זה שם. המנורה שאותה צריך להדליק על ידי שמן הינה המלכות. הרצון שבאדם, כידוע, שנייה אחת, סמן לי פה. כידוע, כל תיקונה של המלכות הוא על ידי נקב באחורי החזה דזעיר אנפין. דהיינו שהזעיר אנפין עושה זיווג ותיקון בשביל הנוקבה והיא מקבלת רק מה שראוי אליה. מחלק מקומתו, ממקום החזה ולמטה. זאת היא מקבלת רק מאור חוזר, שעולה מהיסוד, בסוגריים צדיק, לנצח עוד דזעיר אנפין, וזהו כל אורה שיכולה היא לקבל. דהיינו, רק אור חוזר, על ידי זיווג דאקה ביסוד. על ידי כך יצא השמן הראוי למנורה. סיכום התשובה, המושג לדורות, אוקיי. אוקיי, אני אקרא את אוקיי, זה, תרכשו את הספר מי שרוצה לראות את השאר. אני אסכם, כל אדם צריך להעיר את רצונו האמיתי ולהיות בשמחה תמידית בבחינת הצדיקות שבו. זאת ניתן לעשות על ידי מעשה אחד, אפילו קטן, שיעשה עם כוונה להשפיע נחת רוח לבוראו. אמן. אוקיי. אתם מוזמנים להצטרף כחבר מועדון לערוץ, ללחוץ על כפתור התודה, לתמוך ולסייע בפרסום השיעור או כלל השיעורים. נודה לכם מאוד, זה יעזור. תודה רבה, ושנזכה לעשות עבודה פנימית ולעלות מעלה ולזכות לרכוש האמיתי, שזה הפנימיות, הנשמה ואת הנפש אשר עשו בחרן. אמן ואמן. תודה רבה.